פנה אליי מישהו השבוע ואמר לי, שמעי, אני כבר לא מרגיש ניתוק, אני כבר לא מרגיש דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה, אבל אני עדיין לא מרגיש שחזרתי לעצמי. אין לי שמחת חיים, לא חזרה לי השמחת חיים. אני מרגיש דכדוך, אני מרגיש מועקה כזאת יושב עליי, אני מרגיש שלא בא לי כלום. זה הגיוני? זה בסדר? למה אני מרגיש את זה? אני הולכת לענות על השאלה הזו פה, לשתף אתכם במה שעניתי לו. בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי, אני בר דדי ואני מאמנת להתמודדות עם חרדה, דיכאון, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. והיום אני הולכת לענות על השאלה, למה יש דכדוך אחרי שיוצאים מהניתוק, אחרי שיוצאים מהדה-פרסונליזציה והדה-ריאליזציה, תחושות כל כך קשות ומגעילות האלה, למה פתאום מרגישים דכדוך, תחושה של חוסר חשק כזה, מין תחושת מועקה, דיכאון, לא בא לי שום דבר. למה מרגישים את התחושות האלה? אז קודם כל צריך להבין מאיפה זה מגיע, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. זה מגיע עקב עומס של רגשות. זה יכול להיות עומס של חרדה, וזה גם יכול להיות עומס של דיכאון או פגיעה. בעצם יש איזושהי תחושה מאוד מאוד קשה שהמוח שלנו רוצה להגן עלינו מפניה, ולכן הוא יוצר את תחושת הניתוק. הוא מנתק אותנו מהרגש שלנו. בעצם הוא מנתק אותנו מהתחושות השליליות הקשות האלה, כדי שאנחנו לא נרגיש אותן. יכול להיות שאנחנו נרגיש רגשות אחרים בזמן הניתוק, בעוצמות נמוכות בדרך כלל, אבל המטרה של הניתוק זה בעצם להגן עלינו. כשהניתוק יורד, בדרך כלל הסיבה שאנחנו נרגיש דכדוך זה על מה שעברנו, על הקושי הזה שחווינו, על אין לי חשק כזה, ויכול להיות גם מחשבות קצת אובדניות, בגלל כל מה שעברנו. זה לא היה כיף, זה היה מייסר, זו הייתה חוויה טראומטית. לפעמים אנחנו מסתכלים ואנחנו רואים, וואו, איך עבר הזמן, איך בזבזתי את הזמן הזה, איך נכנסתי לזה, איך חוויתי את זה. אנחנו אולי תופסים את עצמנו כחלשים, כחסרי ישע, אנחנו אולי עדיין מפוחדים. והדבר הזה גורם לנו פתאום להרגיש שלא בא לנו יותר לחיות, לא בא לנו יותר כלום, אין לנו חשק, אין לנו שמחה. בנוסף, כשבן אדם נמצא בתחושה של סבל ממושכת הרבה זמן, אז יבואו מן הסתם גם מחשבות אובדניות. ויהיה לו מאוד מאוד קשה, והוא ירגיש דכדוך אחרי כל הדבר הזה. וזה בסדר. אנחנו רוצים שנייה רגע להתאבל על מה שחווינו, על מה שעברנו, על הזמן הזה. זה בסדר להתאבל על זה. זה בסדר להרגיש דכדוך. אני יכולה להגיד לכם כמי שמלווה המון אנשים שחווים את זה, אני רואה הרבה פעמים שפתאום יש את הנפילה הזו, את הדכדוך הזה, את המועקה. לפעמים אנשים מגיעים לפגישה בכי, וממש אין לי כוח יותר ולא בא לי יותר, וממש פגישה אחרי זה פתאום יש שיפור משמעותי. אם אתם מרגישים דכדוך, זה אומר שאתם בשלב שיצאתם מהדה-פרסונליזציה והדה-ריאליזציה, וכרגע צריך לעשות שני דברים. אם יש לכם חוויה טראומטית ראשונה שעדיין לא טופלה, זאת אומרת, החוויה הראשונה של הניתוק בדרך כלל, פעם ראשונה שהרגשתם מנותקים, אם כשאתם נזכרים בדבר הזה, זה עושה לכם תחושה לא נעימה, בין אם חרדה, בין אם תחושת ניתוק, בין אם פשוט להרגיש לא בנוח, אז צריך לטפל בזה, צריך להתייחס לזה, זה ממש חוויה טראומטית, וצריך לתת לה את היחס שמגיע לה כדי לפתור את זה. דבר נוסף זה בעצם לבנות ראייה על העתיד, וגם לאבד ולהקל את כל הטראומה שהייתה, בעצם את כל התהליך שהיה, כל מה שחוויתי, מה עברתי, מה קרה, למה קרה, איך קרה. בנוסף גם לדעת מה אני עושה במידה ובפעם הבאה, אני שוב פעם מרגיש תחושה כזאת. מה אני עושה ככה, אני מבטל את הפחד, שאני לא מתהלך עם זה שפתאום זה יכול לחזור ואני חושש. אני מרגיש הרבה יותר ביטחון והרבה יותר אומץ, פעם הבאה אם זה יקרה לי, אני כבר יודע איך למנוע את זה מההתחלה, ולא להיגרר עוד פעם לכל התקופה הזאת. גם להודות על התהליך. בדרך כלל אחד התרגילים שנותנת לאנשים, אני אומרת להם, בוא נשב ונחשוב על מה אתה יכול להודות על הדבר הזה. אם יכולת למחוק את זה מהחיים שלך, היית מוחק? מה היית מפסיד אם היית מוחק את זה? אם אתם בשלב שאתה אומר, כן, הייתי מוחק, מה פתאום, מי היה משאיר את זה? זה אומר שאין עדיין הכנה, שזה עדיין נתפס כחוויה טראומטית, ולכן הדכדוך עדיין נשאר. בעצם יש כאב ומועקה על אובדן מי שהייתי לפני, כי אתם מרגישים שלא חזרתם לעצמכם, וכמובן כאב ומועקה על מה שעברתי, על לבכות על עצמי, על מה שעברתי, על הקושי הזה שעברתי, על הסבל הזה שעברתי, שקשה לי לקבל אותו, קשה לי להכיל אותו. אז בואו נעשה תהליך עיבוד בעין בעצם לחוויה הזאת, כדי לאבד את מה שחווינו, לעכל את זה, ולקבל את זה כחלק מהחיים שלנו, על מנת שנוכל להמשיך, שזה לא כאילו יהיה עכשיו איזשהו משהו שתוקע. והחלק האחרון,
האחרון כמובן, בניית עתיד, להסתכל על העתיד, להיזכר בחלומות שהיו לי, ברצונות שהיו לי, במטרות, בשאיפות, בהגשמות, בכל הדברים שרציתי להשיג לעצמי, להיזכר בכל הדברים האלה, ולשים לעצמי, להציב לעצמי מטרות שאני באמת רוצה להשיג אותן, כמו לדוגמה זה יכול להיות אני רוצה זוגיות, אני רוצה לרדת במשקל, לימודים, חלמתי להיות רופאה, בוא נתחיל לימודים, בוא נשקיע, בוא נשיג, בוא נלך על זה. היתרון של הניתוק במצבים האלה זה שבעצם כל הפחדים האחרים מתגמדים. אני רוצה להיות רופאה, אני כבר לא אפחד שאני אכשל, אני לא אפחד שאנשים יצחקו ויגידו, את רופאה, מה פתאום? אני פשוט אלך ואני אעשה את זה. כי הניתוק הרבה יותר מפחיד אותי, כי חוויתי משהו הרבה יותר גדול. אז מה שאנשים יחשבו, יגידו, או מה שיקרה אם אני אכשל או לא, או כל זה, פתאום מתגמד, זה כבר פחות מעניין אותי. יותר מעניין אותי באמת ללכת ולחוות את החיים. ובשלב הזה באמת חשוב ללכת ולעשות. לפעמים אנשים אומרים, לא, אבל אני עדיין לא מרגיש שחזרתי לעצמי ב100%, אז אני לא רוצה ללכת ולעשות, כי מה הטעם? זו הטעות, בגלל זה הם נתקעים באותו מצב. כן צריך ללכת ולעשות, כי זה בעצם מוציא אותנו מאזור הנוחות שהופך להיות הניתוק והבכי הזה על עצמנו עם הדכדוך והחרדות וכל הדברים השליליים. אנחנו רוצים לצאת מאזור הנוחות הזה, אנחנו רוצים לקבל חזרה ביטחון, אנחנו רוצים לפרוץ גבולות שהיו לנו, אנחנו רוצים להרגיש שאנחנו מתחברים לחיים ולחיות, וברגע שאנחנו יוצאים להגשים חלומות שלנו ומתרכזים בזה, אנחנו לא מתרכזים בזה שאנחנו בורחים מהניתוק. אם אני רוצה להיות רופאה ואני אתרכז בזה של אני הולכת ולומדת רפואה כדי שלא יהיה לי ניתוק, אז הניתוק יהיה שם. אבל אם אני אתרכז בזה שאני רוצה להיות רופאה כי אני רוצה לעזור לאנשים, אני רוצה לרפא אנשים ואני רוצה לטפל באנשים, אז יהיה לי הרבה יותר קל להתרכז ולעשות ופשוט להגשים את החלום שלי ואת המטרה שלי ולהרגיש מילוי וסיפוק ומוטיבציה. וככה אני אשתחרר מהמקום המגעיל הזה שמלא בתחושות הקשות והרעות שחוויתי, של הניתוק, של החרדות, של הדפרסונליזציה, דה-ריאליזציה, של הדכדוך, של המועקה, של כל הדברים האלה. אני אוכל להשתחרר מהם ולהמשיך הלאה בחיים שלי, להתחבר חזרה למוטיבציה, לרגשות טובים ולהרגיש חזרה חיה, להרגיש חזרה את עצמי. תחושת החיות הזאת המדהימה, שאתה אומר, וואו, הנה אני פה. אז זה מה שאנחנו רוצים, וזה דרך רגשות טובים וחיוביים, דרך הורמונים חיוביים. אנחנו מאזנים את עצמנו, ואז אנחנו נרגיש שחזרנו לעצמנו. אם הסרטון הזה עזר לכם, תעשו לייק כדי שהוא יוכל להגיע לעוד אנשים ולעזור גם להם. אם יש לכם שאלות, תרשמו לי כאן בתגובות, אני אשמח לענות. אם עדיין לא נרשמתם כמנוי, לחצו עכשיו להירשם כמנוי, וניפגש בסרטון הבא. ביי!